אביעד יחזקאל, קרוספיט אריאל, מתחרה 35 עד 39, תכלס קבוצה. יאללה. תפוס. תעלה למעלה. לא ליפול, לא ליפול, זה לא הזמן. הפוך, תביא את זה למטה. תראה אם אתה מגיע. מגיע, יאללה. רגע. טוב. רגע, אז אני אביא לך עוד ארגז, אתה לא מגיע. אוקיי, אז מתחיל. 0, עלינו למעלה. אתה יכול לתפוס ולהראות, אין סיכוי, חכה. ראית גובה? יש? יא. חתירה על 0. אפשר להפעיל שם את הארגז. וולבול של 10 קילו. פלטות, יש לנו מוט גברים, 20 קילו. פלטה של 25. פלטה של 5. פלטה של 2.5. טוב, דבר צד שני, 25. 5. איפה זה? 2.5. פגז. אוקיי. רואים הכל? כן. שלום. אגן מוביל תנועה לאחור, קו ישר, לתת להם תוכנית שהנאמר נושא את הרצפה, ונשתמש את הרצפה, בסדר? ידיים ישרות. מפה. יש? יש, יאללה. איפה אתה רוצה? הרצפה,
כן, תן לי קצת. כן, עכשיו בדיוק, פתאום דקה. תשמע? כן. עכשיו תהיה נתון. תפעיל כמה כוח. כוח כמה שתפעיל. לא נגמר, יאללה, עד שהתחלות. אני אגיד לך מה יותר ואני אלך לכל. בסדר? כולם מסתכלים על השעון. אני מסתכל על מה שאני צריך להספיק. אם אנחנו לא נספיק, כמה שתיים סבבה, אני נמצא לשם. בסדר? טוב, אני אתחיל. מה קרה? התחלת להקשיב פתאום שאתה רואה דופק גבוה, התחלת להקשיב. אני שעה אומרת לי, זה נהיה בדעת. אתה מרים לי לא שנייה להעביר. פתאום זה עובד. אני אומר לך תדחוף את התפקד. שם אחד תדחוף את התפקד. זה לא קשה. למה? כי מפה יש לך מעגן. רק עם מעגן, אתה יכול לעשות כל מעגן. מעגן מוביל תנועה, הוא מוביל תנועה. אין לו כוח. אין לו כוח. הוא מוביל את התנועה. אתה יש לו כוח שאתה יכול לעשות את זה. אם אני אתן את האגור ככה, שאתה עובד, שום דבר לא יוצא. גם אם אתה תצטרף עם מעגן, זה כן יוצא. אנחנו צריכים לדעת מתי להשתמש בגוף שלנו. לא סתם להשתמש. מה היה משתמש? נתון, לא תהיה נתון עכשיו. כן, לא, אין בעיה. בסדר, סע, תתחיל. עכשיו יש לי שאלה. אתה רוצה לעלות אני מתחנן לך שעה כבר, נשמע בערב אני מתחנן לך שאתה עושה את זה. מה קרה? תלם לו, מה זה? מה? לא, עד שאתה לא עומד הכל אתה לא הולך, ואופן גם 11 בלילה, אני שילמת כסף לאימון לפרט 2, לא מעניין אותי, אתה יודע או לא יודע, אתה תצא פה יודע, לא כאן, תחוץ או קצת, זה לא מעניין, לא, הנה א' ואילת לא יוצא, האימון הנקת, האימון הנקת, יצאו למקלטים, חזרו, שימו את האימון, לא מבינו. עכשיו תקשיב לי, תעשה אותי אם אתה עושה את הלילה. אם אתה לא תעשה את זה, בסדר, אני יודע שאתה בטח. זה אמור לדרום, אני לא מתנגד. בסדר? זה רק תתגע יותר. שבת שלום שיהיה גם. גם לא רק, הוא מפוצץ קדימה. אני לא רוצה את הדבר הזה. בעין מעולות, זה הדבר הזה. בעין ככה, אני רוצה לעמוד ככה, כמו שאני עכשיו, ככה לסיים את כל המקום שלנו. הגן פה, בעין שלנו. פה, זה? תתנו לי, אני לא עושה את זה. אני לא עושה את זה. תתנו לי פה.
קדימה. זה אחורה, אחורה. לא לדקות. להיות נעול. בואו נעשה רעיון משותף. איך אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. יש פה דלת. סבבה? זה הדלת. אני רוצה לקרוא לה. בסדר? ידעתי. יאללה, פשוט אחרון, יאללה. אוריה זה נסגר המסך משהו. יאללה, עוד 20 שניות! תן בראש! ביי. $81 קלוריות. יאללה. כניסה ראשונה של פרונט סקוט, יש לנו 85. יאללה, תעשה כניסה ראשונה. טוב. פגז, ראית אותו. כמה? תנצור, יאללה, גז. הרמה? רק הרמה. בדיוק. בדיוק. עכשיו בגלל זה. בראבו. יש לנו 15 דקות. יאללה, כניסה שנייה, יש לנו 95. לא יודע, טוב וקרה, רואים שם? כן, אתה בסוף חושב. מתי יש? מתחיל לפעול. אתה רואה את מקום הכדור? כן. שים את הכדור בזמן תדבר אליו, ואני שומע אותו. יפה. פגז. 100.
זה המורה שלי, אתה יודע, זה האם אני לא מאמין אותי שאתה יודע לעשות את זה, זה לא מאמין. אתה באת לפה, אני יכלתי לו את השעה, זה לא המטרה. המטרה שאתה עושה כמו טוב, המטרה שאתה עושה, להיכנס לאלמנט בצד. לדעת מה אתה צריך לעשות, מבלי שתפסו כל הזמן, כמה סיימתי? 8 ומשהו? אז המטרה היא שאתה עושה מורה לדעת את עצמם שאני כסף. יותר מספיק. זה היה כסף ממש טוב. לא, כן. אני מפקד. כן, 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 יש לך זמן. אני כאילו... עכשיו, אם אני מרגיש עייף, אני לא אבצע מלא כתבות קטן, אני אעשה 5. הנה ידיי. כן, אין סיבה שלא. מבחינת מין שתזכור שזה מתנה. ואני רוצה לסגן לו את הברכיים, לא לצאת איתם קדימה. אתה בהתחלה צריך לקרוא יותר למה? טוב. יפה מאוד. חמש? לא יסרוק אותך? זה קבוצה האחרונה. כניסה האחרונה. אני מקבל להצליח את זה. עוד 7 שנים וחצי. פשוט אתה רוצה לקרוא רחוק. אני יודע, אני מפחד, זה לא לי. התחלת בגיל מורה. כדי כמותה? לא להכתיב בו. זה משתנים לפעמים. כן. לא משהו רציונלי. זה קשה, אבל אם אתה תסביר לו, אתה תגיד תוכנית, יאללה, כניסה האחרונה 105. יש לך חצי דקה. יאללה, יפה מאוד. לא בדקתי את המרחק מהחתירה כמה להביא את יצא? זה? אני... כן. אתה לא משלם, איך אתה זה? תעשה מהקו הצהוב? לא, רגע, מי זה? עד הקו הצהוב השני. אז מרחק מהכדור לחתירה, התחלנו ב-0, סיימנו 1.60 מטר. יאללה, יפה מאוד, סטופ. לא סטופ, לא בדקתי פלטות, סליחה. זה היה בלי 2.5. יעני, יש לי פה. שאני אצלם? 5, 10, 25. כל דבר צד שני. רגע, 5, 10, 25, פה גם 25, 5, 10, 10, 25. תודה רבה, תודה רבה, אוריה.